מסכת סוטה דף ד', אנחנו מתחילים מהם סייעתא דשמיא בדף ד' עמוד א', בתחילתו של העמוד. שואלת הגמרא, וכמה שיעור סתירה? למדנו בתחילת המשנה שבן אדם, שאשתו נאסרת עליו על ידי שכינה לה ונסתרה, אז עכשיו, כמה זה שיעור סתירה? מה זה נסתרה? אם היא דיברה איתו, אנחנו אמרנו זה שום דבר. אם נסתרה איתו, הכוונה הייתה איתו לבד, בהתבודדות בחדר, מה המינימום שיאסרו? אומרת הגמרא כמובן עם עדים, אומרת הגמרא כדי טומאה, כדי ביאה, כדי הערה, כדי הקפת הדקל. דיינו הכוונה, כדי טומאה. מה זה כדי טומאה? זה כדי ביאה. מה זה כדי ביאה? כדי הערה. ומה זה כדי הערה? זה כדי הקפת הדקל. ונראה לי כמובן למה צריכים להגיד את כל המהלך הזה, תגיד כדי הקפת הדקל ונגמור את כל הבעיה. אגב, ירושלמי אומר שהשיעורים האלה זה אחרי שבן אדם מוריד את הבגדים שלו, לא לפני. זאת אומרת, אחרי, אבל עם זה אתה צריך להוסיף גם כן את הנקודה הזאת של הורדת הבגדים. אז כל זה דיבר רבי שמואל. רבי אלעזר אומר, כדי מזיגת הכוס. מזיגת הכוס, סתם כוס, פחות או יותר זה רביעית, זה הרעיון. ורביעית של יין, שאתה מוזג את זה, זה שליש יין ושתי שליש מים, וכן זה הדרך. רבי שמואל, רבי יהושע אומר כדי לשתותו. בן עזרא אומר כדי לצלות ביצה. רבי עקיבא אומר כדי לגומעה. רבי יהודה בן עטר אומר כדי לגמוע שלוש ביצים זו אחר זו. רבי אלעזר בן ירמיה אומר כדי לקשור גרדי נימה. גרדי, כדי לקשור גרדי נימה, מה זה גרדי? גרדי זה בן אדם שהוא הורג, לקשור נימה, הכוונה היא, יש לפעמים זה נחתך לך החוטים, אז כדי לקשור את זה, כמה זמן זה לוקח, ולכמה הגמרא תסתפק בדבר הזה גם כן, אם זה ברחוק או בקרוב. חנין בן מיכס אומר, כדי שתושיט ידה לתוך פיה, ליטול כיסם שתקועה לה בין השיניים, זה מספיק כדי לקרות שיהיו סתירה. פלימה אומר, כדי שתושיט ידה לסל, ליטול כיכר, הכוונה כשתושיט את היד לסל כדי ליטול כיכר, ואף הפי שאין ראה לדבר, זכה לדבר. כי בעד איש סזונה, עד כיכר לחם. אין כאן ראיה מפורשת, אבל אתה רואה שהנביא הזכיר את הדבר הזה. לא, סליחה, זה לא נביא, כמו שאנחנו אמרנו, זה במשלה, זה בכתובים. אז הוא הזכיר את הדבר הזה, כי בעד איש סזונה, עד כיכר לחם, זנות וכיכר הולך ביחד. אומרת הגמרא, בכל הני למה לי? וכאן השאלה, אני בדר הבלזר. שאלו בעלי בדר הבלזר, כמה שלא סתירה, כדי תומה, כדי ביה, כדי הרק, כדי הקפת הדקל. סליחה, אני בדר רבי שמואל. לא אני בדר הבלזר. כי הבלזר אמר, כדי מזוגת הכוס. אומרת הגמרא בכל אני למה לי צריך עדית, אני כדי טומאה, אבי אמיני כדי טומאה בארצותה. כמה שבעלן כדי ביאה, הכוונה, אם הייתי אומר סתם כדי טומאה, אז הייתי אומר מה זו טומאה, הכוונה היא בן אדם לא סתם יכול לטמות אישה, הוא אומר צריך לרצות אותה, ואחר כך מטמא, אז אתה היית אומר, שזה הזמן, אבל רק אם ארצות, רק אם לטמא אותה לבד, אולי לא. אומרת הגמרא כמה שבעלן כדי ביאה, בוא נגיד לנו שמסתכלים ישר על האקשן ולא על הריצוי. אומרת הגמרא ואיתנה כדי ביאה ואמיני כדי גמר ביאה. אם היינו כדי ביאה, הכוונה ביאה שלמה. כמה שמלן כדי הערה, הכוונה זה נשקי הטבר. ויש מוינה כדי הערה ואמיני כדי הערה בארצותה. הכוונה אם היינו אומר כדי הערה ולא היינו אומרים. כדי תומה מקודם, אז הייתי אומר כדי גם לרצות אותה, גם להערה. כמה שמלן כדי תומה. אומרת הגמרא, אז זאת אומרת שמספיק לנו התומה. ואיזה תומה? זה הכוונה הערה בלי אפילו ריצוי. וכמה כדי הערה? כדי הקפת הדגל, כדי הקפת הדקל. וכמה זה בעצם, כדי ההערה הזאת שזה כדי תומה, זה כדי הקפת הדקל. מה זה הקפת הדקל? הקפת שבן אדם מקיף את הדקל. כנראה מדובר כאן לגבי עובי של דקל סטנדרטי. אגב, שהולכים לבקעת הירדן, רואים שם את כל מיני תקלים, וחלק מהם, וכולם פחות או יותר אותו עובי. שואל אותה גמרא ורמיני, ועכשיו אנחנו נראה עוד תנאים שמדברים, את אותם תנאים שהם אומרים דברים אחרים. ואנחנו צריכים ליישב את כל הסתירות של כולם, ניישב אותם אחד לאחד. שואלת הגמרא ורמינא, ונסתרה, וכמה שיעור סתירה? הברייתא הזאת היא אומרת לנו, לגבי הפסוק ונסתרה, כמה זה נקרא שיעור סתירה? אומרת הגמרא, לא שמענו. וכמה, לא שמענו, לא יודעים כמה זה. כשהוא אומר, והיא נטמע, ואומר כדי תומה. זאת אומרת, בעצם אנחנו לא יודעים מה זה נקרא כדי ונסתרה, אלא ודאי, מה כתוב, והיא נטמע כדי תומה. כדי ביאה, כדי הערה, כדי חזרת הדקל, דיבר רב לזר. אז רב לזר אומר, כדי תומה, כדי ביאה, כדי הערה, כדי חזרת הדקל. אגב, מה רב לזר אמר בביתה הקודמת? הוא אמר, כדי מזיגת הכוס, לכאורה הוא לא אומר את אותו דבר. אבל הגמרא תשאל עוד שאלה אחרת יותר, טוב, יותר מעניינת מזה. רב לזר אומר, רב ישוע אומר כדי מזיגת הכוס. הכוונה רב ישוע אומר כדי מזיגת הכוס, זה מה שרב לזר אומר בברייתא הקודמת. בן עזאי אומר כדי לשתותו, זה מה שרב ישוע אומר בברייתא הקודמת, כי בן עזאי בברייתא הקודמת אומרת כדי לצלות ביצה, עוד בעיה. רבי עקיבא אומר כדי לצלות ביצה, ורבי עקיבא בברייתא הקודמת אומר כדי לגומה.
אומרת הגמרא, רבי דוד בן בתרא אומר כדי לגומאה, ורבי דוד בן בתרא בברייתא הקודמת אומר כדי לגמוה, רבי דוד בן בתרא אומר בברייתא הקודמת כדי לגמוה, שלוש ביצים, זה אחר זה. אומרת הגמרא, קסם כדעת, אחיינו הקפת הדקל, היינו חזרת הדקל. בואו נתחיל עם רב לזר. רב לזר אומר כדי חזרת הדקל. רבי ישמעאל אומר בברייתא הראשונה כדי עקיפת הדקל. אנחנו נבין זה אותו דבר. אומרת הגמרא, אם כן, הטעם אמר רבי ישמעאל כדי עקיפת הדקל, ופליג רב לזר עלה. הרי למעלה בברייתא הראשונה רבי ישמעאל אמר כדי עקיפת הדקל, ורב לזר אומר כדי מזיגת הכוס. חלק עליו. ואחר אמר רב לזר כדי חזרת הדקל, ובברייתא השנייה רב לזר אומר כדי חזרת הדקל, מה זה? זה עקיפת הדקל, בעצם אותו עיקרון. אז אם כן, סתירה מרב לזר לרב לזר, אומרת הגמרא רבה היא הקפה ברגל, חזרה ברוח. לא, לא, לא. הקפה זה הכוונה להקיף את הדקל, וזה מה שאמר רבי שמואל. הכוונה היא להקיף את הדקל מסביב. אבל חזרה זה הכוונה שהרוח מעיפה אותו, אז הוא חוזר בחזרה. אומרת הגמרא, באי רב אשי, חזרה ברוח כיחד דאזיל ועד ארעתי, או דילמה כיחד דאזיל ועתי ועד ארכאי בדוכתה. הכוונה, מה זה כאן ייקח את הדקל? האם זה הולך וחוזר? אבל לא מגיע בחזרה למרכז, או הולך וחוזר עד שהוא מגיע בחזרה למרכז, אומרת הגמרא תיקו, נשארנו בספק בדבר הזה. אומרת הגמרא, אמר רב לזר כדי מזיגת הכוס. בברייתא הראשונה רב לזר אומר, כדי מזיגת הכוס, אחר כדי חזרת הדקל, לכאורה, וכאן אומר כדי חזרת הדקל, כמובן זה פחות ממה שאמר רבי שמואל, זה כדי עקפת הדקל, אומרת הגמרא, אידי ואידי אחד שיעורה, אחד שיעורה, שתיהם אותו שיעור. אומרת הגמרא, אמר רבי יהושע כדי לשתותו. במקרה הראשון, בברייתא הראשונה רבי יהושע אמר כדי לשתותו, הכוונה לשתות את הכוס שמזגת, הכוונה כוס אחד של רבי. ואחר אמר כדי מזיגת הכוס, ואילו בברייתא השנייה רבי יהושע אמר כדי מזיגת הכוס ולא כדי לשתותו. אומרת הגמרא, אמר כדי למזוג כוס ולשתות. אנחנו מבינים שמה שרבי יהושע אמר כדי לשתותו, ומה שרבי יהושע אמר כדי מזיגת הכוס בברייתא השנייה, זה בא להגיד לנו למזוג ולשתות ביחד. אבל אומרת הגמרא, ולי מעיד ועיד אחד שיעורה, למה לא תגיד לי כדי מזיגת הכוס או כדי לשתותו, זה אותו שיעור? אומרת הגמרא, אם כן אינו רב לזר, אם תרצה להגיד לי שכדי מזיגת הכוס וכדי לשתותו, זה אותו שיעור, אז בברייתא הראשונה רבי יהושע אמר כדי לשתותו, ורב לזר לפניו אומר כדי מזיגת הכוס, זה לא אותו שיעור. יש כאן מחלוקת ביניהם. התם אמר בן עזאי כדי לצלות ביצה. למעלה בבית הראשונה בן עזאי אומר כדי לצלות ביצה. אחר אמר כדי לשתותו, ובבית השנייה אומר כדי לשתות את הביצה. אומרת הגמרא נכון, לצלות ביצה ולשתות את הביצה זה שיעור אחד. לא. ובן עזאי אומר כדי לשתותו, הכוונה לא, כדי לשתות את הכוס. זה אותו שיעור, לא ביצה. כדי ביצה גומים. אומרת הגמרא, אמר רבי עקיבא כדי לגומא, הכוונה כדי לגמוא את הביצה, ואיך אמר כדי לצלות ביצה? אומרת הגמרא, אמת כדי לצלות ביצה ולגומא, ולמה ידיב את אחד שיעורו? אם כן אינו בן עזאי, אם תגיד לי ששתם שיעור אחד, אז רבי עקיבא ובן עזאי אומרים את אותו דבר, כי בן עזאי אומר לצלות ביצה בבית הראשונה, ורבי עקיבא אומר בבית הראשונה, כדי לגומא. אתה אמר, אמר רבי יהודה בן בתרא, כדי לגומא, לגמוא שלוש ביצים זה אחר זה. רבי יהודה בן בתרא בבית הראשונה אמר כדי לגמוא שלוש ביצים אחד אחרי השני. אומרת הגמרא, אמר כדי לגומא, וכאן בברייתא השנייה הוא אומר כדי לגמוע ביצה אחת. אז תחליט, האם כדי לגמוע שלוש ביצים או ביצה אחת? אומרת הגמרא לו, לדבריו דרבי עקיבא כאמר, דכאמר משארים בצליעה ובגמיעה, הם השיעור גמיעה לחודה כדי לגמוע שלוש ביצים זו אחר זו, דהיינו צליעה וגמיעה. זאת אומרת שמה שרבי עקיבא אמר שמשארים גם בצליעה וגם בגמיעה, אז הוא אומר, למה אתה משאר בשתי דברים שונים? גם בצליעה וגם בגמיעה. תגיד, כדי לגמוע שלוש ביצים. אבל הוא בעצמו סובר ודאי כדי לגמוע ביצה אחת. כאילו, עדיף שאתה מביא מקרה, תביא מקרה של אותו תחום, של אותו נושא שאתה עושה, או גומע או צולה. אז אל תגיד כדי לגמוע ולצלות. אז אני אגיד לך, אם אתה צריך את השיעור הזה, תגיד כדי לצלות שלוש ביצים. סליחה, כדי לגמוע שלוש ביצים. אומרת הגמרא, ראינו בברייתא רב לזר ברמיה אומר כדי שיקשור גרדי נימה. הכוונה שהגרדי, זה הורג, שנקרא לו החוט, שיקשור את זה. בא רבשי, דמרחק או דמקרב, אומרת הגמרא תיקו. שואל רבשי, הרי כדי לקשור גרדי נימה, האם שזה שתי החתיכות רחוקים או יותר קרובים? אומרת הגמרא בתיקו, נפקא מילה לגבי הזמן. חנין בן פנחס אומר, כדי שתשית ידה לתוך פיה לטול קסם. ואז זה אומרת הגמרא, בא רבשי, דמהדק. עוד לא מהדק עם השיניים, אם זה דבוק חזק לשיניים, אז לוקח יותר זמן לתלוש את זה, אומרת הגמרא תיקו. פלימו אומר כדי שתושיט הידה לסל, ליטול כיכר.
באי רבשי, דה מהדק או דה לא מהדק? איך מדובר כאן בסל הזה? האם הסל הוא סל צפוף, או סל שאפשר יותר בקלות להוציא את הלחם, נפקה מיני כמה זמן? בחדתה או בעתיקה? הכוונה היא כזאת, אם הסל הוא ישן, הדברים נשלפים יותר בקלות. אם הסל הוא חדש, אז באמת הם עושים מכפלת, ואז הקוצים נשארים בפנים, אז כשאתה מוציא את זה, אתה נדפק בקוצים, אז אתה צריך, לפני שזה משתפשף, אז אתה צריך, לוקח לך יותר זמן להוציא את זה. אז אם זה נפקמין, אם זה חדש, חדש הוא ישן, גם אותו דבר, בחמים או בקריה. לחם חם מתמעך הרבה יותר בקלות ונשמט מהיד, וצריך להוציא אותו בנחת, ואז הוא שואב בהוצאה הזאת, אם השקן לחם לא חם, הרבה יותר קל להוציא אותו. בדחית או בדסערה, לחם של חיתים הוא חלק והוא מחליק יותר מהיד, ולכן צריך להוציא אותו יותר, לוקח את הזמן להוציא אותו, לעשות את תפיסה טובה. אומרת כבר ברכיחה או בהקושה, רכיחה הכוונה היא, האם אנחנו מדברים כאן בלחם שהוא רך או קשה, כנראה זה מדובר שם לגבי האיסר לרשע או לקה, זאת אומרת, האיסה היא רכה או יותר קשה. אומרת הגמרא תיקו, וזה גם הגמרא הסתפקה. ממשיכה להגמרא ואומרת, אמר רבי יצחק בר יוסף, אמר רבי יוחנן, כל אחד ואחד בעצמו שיער. הכוונה, בא רבי יצחק בר יוסף ואומר, שכל אחד מהתנאים הוא שיער בעצמו, כמה הוא שוהה בביאה שלו. הכוונה לא בביאה, אלא בנשיקת העבר. אומרת הגמרא, והאיקה בן עזאי דלא נשיא, הרי בן עזאי לא היה נשיא. אז איך הוא יכול להישאר בעצמו? אומרת הגמרא, אי בעתם הנשיב ופירש הווה. הכוונה שהוא התחתם, אבל הוא התגרש. וכמו שאנחנו לומדים שבעצם בן עזה היה חתן של רבי עקיבא, והוא התחתן, היה תקופה מסוימת, ואז הוא פירש, ובזמן הזה הוא ידע מה זה נקרא נשיקת עבר. אומר, ואי בעתם מרבי שמיאל, הוא שמע את זה מרבו, ואי בעתם עשות השם לרעב. זאת אומרת, כל בן אדם שהוא דבוק בקדוש ברוך הוא, יש לו הרבה יותר הבנה בתחומים שאנחנו לא מבינים בהם אפילו. אומרת הגמרא, דרש רב אביר זמנין אמר למשמד רב עמי וזמנין אמר למשמד רב אסי. רב אביר היה דורש, ולפעמים הוא היה דורש או בשם רב עמי או בשם רב אסי. כל האוכל לחם בלא תנת ידיים כאילו בעל אישה זונה. שנאמר, כי בעד אישה זונה עד כיכר לחם. זאת אומרת כך, אנחנו יודעים שצריך לאכול תרומה על ידי נטילת ידיים. כמובן שהידיים צריכים להיות טהורים. נטילת ידיים זה דרבנן בכלל, זה לא בדאורייתא. ונטילת ידיים של היום זה ודאי מדרבנן. אבל כי אין דבר כזה לגבי תרומה, אם אתה טמא, אז כל הגוף טמא מדאורייתא, אז תטבול את כל הגוף. ואם אתה טהור, אז דבר כזה שידיים לבד הם תהיו טמאים. תרומת ידיים זה רק מדרבנן. אבל בכל אופן, יש לנו איזה סוג של הסמכת בדבר הזה, שמי שאוכל לחם ולא נטילת ידיים, כאילו בעל אישה זונה. שנאמר, כי בעד אישה זונה, עד כיכר לחם. זאת אומרת שבן אדם אוכל כיכר לחם ללא נטילת ידיים, כביכול בעל אישה זונה. אמר רבא, היי בעד אישה זונה עד כיכר לחם? בעד כיכר לחם עד אישה זונה, אם אתה רוצה להוציא את זה מהפסוק, בתור הסמכתא, אין בעיה. אבל תגיד, בעד כיכר לחם, בגלל כיכר לחם, שלא נטלת ידיים, אז עד אישה זונה? מי בא אלה? אלא אמר רבא, כל הבעל אישה זונה, לבסוף מבקש כיכר לחם. מה זה כי בעד אישה זונה? בגלל שהוא בעל אישה זונה, עד כיכר לחם. יש כאלה רוצים להגיד שזה דבר סגולי, ויש כאלה רוצים להגיד שזה דבר מציאותי, זה דבר שעולה יקר. אומרת הגמרא, אומר רב זריקה, אומר רב לזר, כל המזזל בנטילת ידיים נעקר מן העולם. כל מי שמזזל שאוכל תמיד בלי נטילת ידיים, אז הוא נעקר, למה? כי עובר על דברי חכמים, שרבי דברי חכמים סוברים, כל עובר על דברי חכמים חיים איתה, שנאמר, הוא פורץ גדר, יש חן הנוחש. כך אומר התוספות, שואל הזה הרי לפי רשי, שהוא אומר שזה עובר על דברי חכמים, מה למה דווקא לגבי נטילת ידיים, מפעיל כל דבר חכמים, ועוד שכאן אנחנו אומרים שהעונה שלו זה מיטה, ובמישה אנחנו אומרים שהעונה שלו זה עניות, ששלושה דברים מביאים אדם לדעניות, מזזל בנטילת ידיים, אחד מהם. וחוץ מזה, הוא מביא כאן את המעשה של רבי עקיבא בעיר ובין, שהוא היה חבול בבית האסורים, עד הוא אמר, עד מה יצא שחברי חיבו עליה מיטה? אומרת הגמרא, ונראה דזלזול שמזלזל בתמיד, העונה שלו זה הכירה על ידי עניות, דקשה ממיטה על ידי נחש, ונעקר מן העולם דאמר בסוכה ובסנדרין, זה כל המשתף שאפשר לבטא, דבר אחר נעקר ממנו, מן העולם. אז מדובר שמה, זה מיטה חטופה או משונה. אומרת הגמרא, אמר רב חייא בר רשי, אמר רב, מים ראשונים צריך שיגביא ידיו למעלה, מים אחרונים צריך שישפיע ידיו למטה. מים ראשונים, כמו שראינו גם בגמרא חולין בדף קובב, שצריך להגביה למעלה, למה? כי זה בעצם, מה זה עושה? זה מטהר את הבן אדם, את הידיים של הבן אדם.
אז עכשיו, המים, הפעם הראשונה שאני שם זה לטהר את הידיים. פעם השנייה שאני שם את המים זה כדי לטהר את המים הטמאים שנמצאים מגבי המים. ולכן, אז אם אני אוריד את היד למטה, אז המים שיבואו לכאן ויגעו בחלק הזה, ויחזרו בחזרה ויתאמו את המים. אגב, לבד שתת רשי, רשי לשיטתו, שהוא סובר של הטהר את הידיים, זה עד הפרק השני של האצבעות. אז הוא מדבר כאן על ראשי אצבעותיו. לפי רשי, נטילת ידיים זה עד זה... בפרק השני של האצבעות. אומרת הגמרא, זה ככה. אמר רב, מים הראשונים צריך שיקביע ידיו למעלה, מים האחרונים צריך שישפיל ידיו למטה, כי זה משום מלאכת דומית, צריכים שהכל ירד למטה. אומרת הגמרא, תנינא מיחן יותר ידיו צריך שיקביע ידיו למעלה, שמייצא מים מלחוץ לפרק ויחזרו ויתאמו את הידיים. זאת אומרת שאם הוא יחזיק את זה בצורה כזאת, אם מים יעברו לכאן ויחזרו בחזרה, זה יתאמה את הידיים, כי הם מים טמאים. אומרת הגמרא, אמר רב, אבאו, כל האוכל פת בלא ניגעו בידיים, כאילו אוכל לכם תמה, שנאמר, ויאמר השם, ככה יאכלו בני ישראל את לחמם, תמה. אז אם כן, במקרה כזה, מה זה תמה? תמה זה תומעה, תומעה זה דבר מאוס, ואותו דבר גם כשבן אדם אוכל לחם עם ידיים רטובות, אז זה, הוא אוכל את זה לגמרי בצורה, זה דבר שמאוס. וזה מה שהוא רוצה להגיד, אלמה, כל דבר מאוס, קרי תומעה. אמרת הגמרא, מי ואשת איש נפש נפש, יקרת הצוד. הרי אנחנו אמרנו, תחילת הפסוק כתוב, כי בעד אישה זונה עד כיכר לחם, עד כיכר לחם דרך אגב, ויש את איש נפש יקרה תצוד. אומר רש"י, מכיוון שבספר הרישא אנחנו דרשנו את זה, אז צריך לכתוב, ואשת איש נפש יקרה היא תצוד, אותה, אבל עכשיו משמע שאשת איש יצדה את הנפש היקרה. אומרת הגמרא, אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, כל אדם שיש בו גסות רוח, לבסוף נחשב באשת איש שנאמר, ואשת איש נפש יקרה תצוד. זאת אומרת שבן אדם שהוא יקר, דהיינו מחשיב את עצמו, יש לו גסות רוח, בסוף בקשר לאשת איש. אמר רבה, היי נפש יקרה, נפש גבוהה מבעלה. נפש יקרה זה דבר חיובי, לא דבר שלילי. תגיד, ונפש גבוהה תצוד. אומרת הגמרא, ועוד, היא תצוד מבעלה. הרי נכון צריך להגיד, היא תצוד. אלא אמרה בכל הבעל אשת איש, אפילו למד תורה כתכתיב בעיקריים מפנינים, מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים, היא תצידנו לדינה של גיהינם. זאת אומרת, אז אם כן, שבא להגיד לנו שמי שבעל אשת איש, אפילו למד תורה, שהנאמר הזה עיקריים מפנינים, אז אומר, היא תצידנו לדינה של גיהינם. ממשיכה על הגמרא ואומרת, אמר רבי יוחנן משום רב שמא בר יוחאי, כל אדם שיש בו גסות הרוח, דהיינו גאווה, כאילו עבד עבודת כוכבים. כתיב הכה, תועבת השם כל גבה לב, כתיב הטעם, ולא תביא תועבה אל ביתך. מה זה תועבה? זה עבודה זרה, ותועבת השם כל גבה לב, אז כאילו בן אדם שעובד עבודה זרה. אומרת הגמרא ורבי יוחנן דדי אמר, כאילו כפר בעיקר, רבי יוחנן משל עצמו אמר, אז כאילו כפר בעיקר, שנאמר, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, רק שנייה אחת. אז מעלה אני עליך כתוב, כאילו שחת את הקדוש השם אלוקיך, מצוין. שבן אדם הוא בעל גאווה. אומרת הגמרא, רבי חנינא בר חנינא אמר, כאילו בעל כל האריות שבתורה. כמו שאנחנו אומרים שבן אדם, שיש לו גסות הרוח, כתיב אחת, תועבת השם כל גבה לב, כתיב אתם, כי את כל התועבת האלה, עשו הגויים אשר בארצך, אשר בארץ ישראל. אולי אמר כאילו בנה במה, כאן הרשי אומר שבמה זה מדובר כאן לגבי בנה, במה לעבדה זרה. לא במה זה הכוונה בזמן איסור במות. אומרת הגמרא שנאמר, במה שנאמר, חדלו לכם מן האדם אשר נשמע באפו כי במה נחשב, אל תקרא במה אלא במה. כאן אנחנו מסבירים על איבד שתת רשי, מאיפה לומדים את זה שבן אדם בעל גאווה, כתוב כנשמה באפו, אז הוא מסביר את זה שמשמע מכאן, שבן אדם מחשיב מעצמו את נשמתו. מחזיק עצמו כבעל נפש, דהיינו גאווה שחשובה נפשו בעין ה... אומרת הגמרא, אל תקרא במה לבמה, מה יד ליד לא ינקה? הרי הפסוק אומר, תועבת השם כל גבה לב, יד ליד לא נקה. מה הכוונה? אומרת הגמרא, אמר רב. אז כאן בגמרא כתוב, כל הבעל אשת איש, אפילו יקנה הקדוש ברוך הוא שמיים וארץ כאברהם אבינו, דכתיב בי, הרמותי ידי אל השם, אל עליון, קונה שמיים וארץ, לא נקה בדינה של גיהינם. אז בעצם, לפי שיטת מה שאנחנו ראינו בגרסה הזאת של הגמרא,
זה מדובר כאן שבן אדם בעל אשת איש, גם אם הקדוש ברוך הוא אמר לו, הרי שהקדוש ברוך הוא יקנהו גם את שמיים וארץ כאברהם הבינו שני מהרמות ידי, אז במקרה כזה הוא לא ינקה מדברי נגינה של גיהנום. רש"י גורס, כל מי, וגם, אותו דבר גם הבא, כל שיש בו גסות הרוח. הוא מדבר כאן לגבי גסות הרוח, ולא גורסים כל הבעל אשת איש, ששם מדובר בגסי רוח ולא באשת איש. אומרת הגמרא, קשה לו לדבר רבי שילה, היי יד ליד לא ינקה, ידי לא ינקה מבא אלה. זאת אומרת, מה אתה רוצה להגיד לי, למה אתה רוצה להגיד לי על הדרשה הזאת, שהרי לא צריך לכתוב יד ליד לא ינקה, אומר ידי לא ינקה, כי לכאורה הקדוש ברוך הוא יקנה לו את זה. אומרת הגמרא, אלא אמר דבר רב שילה, אפילו קיבל תורה במשה, כמשה רבנו, דכתיב בו מימינו אש דת, למה לא ינקה מדינה של גיהנם. אז זאת אומרת, אז גם אם הוא קיבל תורה כמשה רבנו, כמו שנאמר שם מימינו אש דת למה, אז שהוא קיבל מיד הקדוש ברוך הוא ללמוד התורה, אז אם כן במקרה כזה, גם לא ינקה מדינה של גיהנם. אומרת הגמרא, קשיא רבי יוחנן, ליד ליד מבא אלה, הכוונה, אז אם כן, לא צריך להגיד יד ליד לא ינקה, מיד ליד, מבא אלה? אומרת הגמרא, אז זה בעצם יד מיד מבא אלה, דעה, הפסוק הזה מדבר, בן אדם שמקבל את התורה, ולא שנותן, אז היה כתב, יד מיד לא ינקה, יד שקיבלה תורה מיד, גם היא לא תנקה, מדינה של גיהנם. אלא אמר רבי יוחנן, אפילו עושה צדקה בסתר, דכתיב מתן בסתר יקפה אף, שזה עושה את זה ביד, לא ינקה מדינה של גיהנם. אומר הרש"י שנותן מידו לידו של העני, ואחי משמע הנותנת ליד אף היא לא ינקה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, בוא נראה את ההלכה, מים אחרונים חובם. הודו לשם קירו ושמו נהגו לאמר, הודו לשם קירו ושמו הודו בימים הלילותיו, שירו לו לשם כל הארץ. פרק זה קבע לדוד המלך עליו ושלום לו, אמרו בכל יום ויום לפני ארון ברית השם, שהיה מונח באוהל שהכין לו. בימי שמואל הנביא, כשהפלישתים שלחו את ארון ברית השם על גבי העגלה רתומה לשתי פרות, נאמר בנביא, וישרנה הפרות בדרך. ובמדרש מבואר שהפרות יפכו פניהם כלפי הארון ואמרו שירה. ואיזו שירה אמרו? לדעה אחת אמרו, הודו להשם קירו בשמו, ולדעה אחת אמרו, שירו להשם כל הארץ. לפיכך תיקן דוד לומר מזמורים אלו לפני אהרון בכל יום. יש נוהגים לומר הודו אחר ברוך שאמר, כדי שגם המזמור זה תהיה ברכה לפניו ולאחריו. ונוהגים בין בימות החמה ובין בימות בשבתות וימים, סליחה, בין בימות החול ובין בשבתות וימים טובים. וכן המנהג לא מתפללים בנוסח אשכנז, שאומרים ברוך שאמר ואחר כך הודו. בסדר? ויש נוהגים, שמו הספרדים, לומר הודו קודם ברוך שאמר בשבתות וטובים, הודו, הודו, ולאחר מזמורים שמוסיפים בשבת, ולאחר מכן, אומרים ברוך שאמר, וכן הוא מנהג מתפללים בנוסח ספרד, או גם ספרדים, נכון? קודם שאומרים ברוך שאמר, נוהגים לומר את פסוקי המזמור, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, יש שנוהגים לומר קודם ברוך שאמר גם את פסוק השם מלך, השם מלך, שתי פעמים בעמידה, ובימות החול מוסיפים גם את מזמור למנצח בגילות מזמור שיר, וכן נוהגים את פעלים בנוסח ספרד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.